נתחיל בצד שמאל, תאורה, והתאורה הפנימית, תאורה חיצונית. יש לנו פה את ה-Selective Jettison, אם נרצה להשליך חימוש. זה פאנל מנוע, כוח מנוע, סוללה, רוטור ברייק, בכיבוי נפעיל את זה, אני רוצה לעצור ממנו את הרוטור, הדלקת ה-IPU, פתיחה ולחיצה, והדלקת המנועים. זה קפיצי, קליק ימני, זה הופך לשנייה, הדליק את המנוע. פאנל חירום, אם נרצה לעבור לתדר גארד, 243, לחיצה עליו ווידאו שהוא נדלק, עובר תדר גארד. טרנספונדר, אם נרצה לשים טרנספונדר חירום, 7700, לחיצה עליו ווידאו שהוא דלוק, יפעיל את הטרנספונדר חירום. Zero Eyes, אם נרצה למחוק את המידע שיש במסוק, אחרי שהתרסקנו או משהו, אז נפעיל את זה. ו-Emergency הדרוליק, אם יש בעיה בהדרוליקה, נפעיל את זה. פאנל של הטיילוויל, לחיצה עליו ווידאו שהוא דלוק, תפעיל את הגלגל זנב מאחורה, תאפשר לנו להזיז אותו ימינה שמאלה. במצב רגיל הוא תפוס קדימה אחורה. PNVS, אם נרצה להפעיל את זה, נשים על נורמל, ואז הפוד מקדימה יזוז עם הראש שלנו. מקלדת, אין מה להרחיב, נמשיך משם. קנובי ג'טיסון, אם נרצה להעיף את החופה בחירום, לפלוט. מאסטר ארם, מורכב משתי כפתורים. גראונד אובר רייט, אם נרצה לשים מאסטר ארם און על הקרקע. וארם סלש סייף, ברגע שזה אדום זה בארמד, לחיצה במצב רגיל זה סייף, ירוק. מסך וידאו, אם נרצה קצת לתקן את התצוגה, יש תצוגה על הטייס, תצוגת קסדה, נרצה להבהיר, להחשיך, זה המקום לעשות את זה, פאנל. זה פאנל של בדיקת אש, בקרת אש, אם יש אש במנוע, זה יופעל, ופה נשחרר את הכיבוי אש. מצפן אנלוגי, אחד מארבעת החיישנים השעונים היחידים שיש בתא, חמשת, כולל הטמפרטורה. תצוגת בורסייט, לא נעבור על זה. EUFD, נעביר קצת את המסך, לא רואים. זה תצוגת עזר שבה נראה נתונים חשובים כמו כמה דלק יש לנו, מה השעה פה וערוצי רדיו ואזהרות למעלה. MPD, המסכים העיקריים שבהם נעבוד, MPD שמאל, MPD ימין, זה המאסטר קושן, זה ידלק במקרה שיש בעיה. מגבים, אני רוצה להפעיל מגבים, לא עברתי על זה אבל זה ההגאים, זה הסייקלי קוראים לו, זה הקולקטיב, צד שמאל, בלם חנייה ואנטי טורק פדל. צד ימין למעלה יש לנו את ה-CMWS, שזה פאנל שהוסיפו יחסית לאחרונה, והוא בעצם נותן לנו התראות על שיגורים. מתחת לזה יש לנו את ה-Master Zero Eyes, עוד אפשרות למחוק נתונים, לאפס נתונים אחרי התרסקות. נרים את הכיסוי ונרים את המפסק, אם נרצה להפעיל. תחת לזה עוד שעונים אנלוגיים, ADI, אופק מלאכותי,
מד מהירות ומד גובה. צד ימין, הפאנל האחרון זה הפאנל של ה-Communication, תקשורת. נרצה להגביר עוצמה, להנמיך עוצמה, לכבות את ה-ICS, לשים אותו על PTT, על hot mic, ועוצמה. וכמובן ה-M4 שלנו. מקדימה כמעט אותו דבר, זה הטייס מקדימה, ה-CPG, פאנלים במקומות קצת שונים, אם זה ה-Selective Jettison מאחורה, פה יש לו רק תאורה פנימית, Tailwheel וה-PNVS, כמה מנוע יש לנו, חירום, עברנו על זה, מקלדת, MPD, שמאל, MPD ימין, קנופי ג'טיסון, זה שריפה, זה אש, מאסטר ארם, פה למעלה, מאסטר קושן, בורסייט, פה קוראים לזה T-Duck, שזה מורכב מ-Left Hand Grip, TDU, שזה המסך, ו-Right Hand Grip. שוב נצא לאפס נתונים, נרים את החיפוי הזה ונרים את המפסק. UFD כמו מאחורה ו-Communication, תקשורת, מגבים נמצאים פה ויש לו היגוי לגיבוי, מגעים לגיבוי, בדרך כלל אבל טייס מטיס.